תגידי, גם את רוצה לכעוס פחות? אם כעס הוא רגש כמו כל רגש אחר, אז גם הוא לגיטימי, נכון? כמו להרגיש אשמה, בושה, עלבון, שמחה. אז למה אנחנו מתייסרות אחרי שאנחנו כועסות? הסרטון הזה כמובן מיועד לשני המינים כמו תמיד, אני פונה בלשון נקבה כי זה יותר קל לי. אז בואו נראה למה בעצם כעס מעורר אצלנו רגשות כאלה עזים והרבה מאוד אשמה. זה בעצם לא הכעס, זה מה שמתלווה לכעס, ההתנהגות שבאה יחד איתו. ההתנהגות הזאת יכולה להיות לשני כיוונים שונים. כיוון אחד, היא יכולה ללכת לתוקפנות החוצה, האשמה, הקטנה. כיוון אחר שלה יכול להיות דחיסה פנימה. כשאנחנו מפחדות לכעוס ואנחנו דוחסות אותו בתוכנו, ואז הוא אוכל אותנו מבפנים. כמובן ששני הכיוונים האלה הם לא טובים, אבל אני אומרת שאפשר לכעוס בלי להרוס. איך זה נשמע לכם? אם זה מעניין אתכם והייתם רוצים לדעת איך אפשר לעשות את זה, דברו איתי.